פעם חתונה הייתה חתונה. היום חתונה זה כבר לא חתונה. שלצערי אפילו חילונים רחוקים מסכימים איתי. אפילו אחד כמו מי שהטברנה, כל הזמרים כדי שלהיות גדולים עברו דרכו, אמר לי, אני מסכים איתך בהכל, בדבר אחד יותר מהכל, שהחתונות של היום זה כבר לא חתונות. זה ברים ומועדונים, פתוחים, פרוצים, מלאים אלכוהול, סמים. היום כל אחד בא לבושה, סליחה שאני אומר את זה, אבל היא כבר לא לבושה. אין להם כבר בושה. אז אם אני אגיד לכם, תאכלו חזיר, אתם לא תאכלו. אבל שתדעו, שמי שפוגם בעיניים, אוכל חזיר. ומי שגורמת לגבר לחטוא בעיניים, כל פעם שהוא חטא וירר, היא אוכלת חזירים בכל רגע שהוא מערער עליה. אז אולי חזיר לא יהיה במיקרוגל שלכם, אבל יש לכם חזיר בנפש שלכם. הזה שגרמתם לאנשים לערער, לפגום בעיניים, התאורות ששייכות לאבא שבשמיים. כל אבא מחכה שילד יפתח את העיניים. בהתחלה ילד לא רואה, אבל שהוא פותח, אבא מבסוט, תראה, הוא ראה אותי, הוא חייך אליי. אומר הקדוש ברוך הוא, למה אבא חייך? כי הוא מחייך לו בעיניים תאורות, בעיניים אוהבות. ואין הקדוש ברוך הוא, אין הקדוש ברוך הוא אומר את התורה, יכול להסתכל בעיניים של ילד לא תאורות. למי אתה מחייך? אתה לא יכול לחייך אליי. אתה גרמת לי לעצב, לצער, לאיסורים. עשית קליפים עם עירום, עם צדפות, בלי בגדים. ואחרי זה אתה הולך למקובל להניח תפילין. תמה, לפחות מעשיך התמאים. הלוואי שתחזור בתשובה, כי אסור להגיד איתמו חוטאים, אלא איתמו חטאים. הלוואי שהחוטאים יחזרו בתשובה ויגמרו החטאים שלהם. שלא ניפול יותר, כי הילדים שלנו לאבדון הולכים. בגלל הדברים שהם רואים פתוחים ואליהם נמשכים ותרים וניזנים מהעיניים והמראות שהם רואים. שבעזרת השם לא נהיה מאוכלי חזירים, כי חזיר לא צריך לתת לו כדור בראש. שאלו את National Geographic. חזיר, אומר את הגמרא, תוציא לו את עיניו והוא מת מצער. ברגע שחזיר לא רואה, הוא מת במקום. אומר את הגמרא, חזיר אל תירא בו, תוציא לו את העיניים, הוא מת. כי העין זה החזיר הכי גדול.